לכולם, בואו תכין איתי עוגה ומשתימה. לזה נצטרך שמן מתוקה, סקי שאני עכשיו מחפשת. מצאתי סקי וסוכר וג'לטין. כן. שנייה, הנה. כזאת. נשאל אם זאת. שנייה נשאל ואין כלום. אוקיי, זה לא. אוי. הנה. יש פה טיפה. אני לא רואה אם יש עוד. חושבת שאמא שלי מתכוונת לזאת, עם זאת ביחד. אבל בהתחלה בואו נעיף מפה את הקוטג'. נגיד שיש פה קצת וזה לא מספיק. ואני לא זוכרת את המתכון. וואט? שנייה. היא נקפאה. יש בזה קרח. זה נקפא. זה נהיה קרח. אוקיי. בגלל שזה נהיה בזה קרח, ואני לא יכולה להשתמש. שנייה. אוקיי, אז יהיה חלק 2. בואו נוציא סוכר את המשקלון שלנו ונערבב את הכל במיקסר או בזה. עכשיו נראה, או שאני אערבב ידנית. פשוט מעיפים את הקופסה הזאת, לא לשאול למה היא פה למה צריך אותה. כי יש לי פה 2, אני אראה מה יותר מתאים. אוקיי, אנחנו נעשה את זה פה. יהיה חלק 2, אוקיי, צריך סקי ואת זה, סקי שהיה 1.5 ליטר שכבר אין 1.5 ליטר, השתמשתי פעם שעברה, וסקי קטן.